אני במרפאת שיניים ונמצאות איתי אריקה ו... ליאור. אריקה, מה את עושה כאן? טיפול שיניים. ואני רואה שהגעת עם חיילות נחמדות איתך שמלוות אותך, מי הן? ממג"ב בתורון. ולמה חיילות? כי היוזמה מפקד המג"ב ירושלים לפני כמה שנים טובות עשה איזה הסכם או איזה ג'סטה עם יד ושם ופנו אלינו במכתב מי מה רוצה טיול, עזרה בשפה, עזרה בפניות אז אני נרשמתי ומאז אני מקבלת היוזמה היה של המפקד והקצינה שעבדה על ידו אז אני מבין שאת ניצולת שואה כן והיוזמה של מפקד מג"ב זה בעצם לדאוג לניצולת והקצינה כן. לדאוג לניצולי שואה כן. ואז מתלוות אלייך לכל מיני קניות וסידורים בעיקר הן עוזרות ברפואה כן, כמו שערי צדק, הדסה, והיום מטולים והיום אתם במרפאה ביצרה היום כן, ומכאן יוצאים לשערי צדק אריקה, אני מאחל לך הרבה שנים של בריאות תודה רבה ולחיילות מג"ב, תודה על היוזמה, זה דבר נפלא כן, זה תודה למפקד ולקצינה תודה לך, תודה אריקה, תודה לכם סיימת? כי רציתי כן. להגיד עמוס, שהיה מפקד לפני כמה שנים, מג"ב ירושלים, ונורית הקצינה על ידו שעבדו ביחד. אריקה, תודה רבה. בבקשה.